פסח, סיפור יציאת מצרים. כתבה ריקי זקן. אז בימים חיו בני ישראל בארץ מצרים. במצרים שלט פרעה, אשר הטיל על בני ישראל גזרות מרות. היהודים היו עבדים, אסרו עליהם לשמור שבת ולחגוג חגים, וכל בן שנולד להשליך אותו ליאור. בית יהודי אחד בו נולד תינוק מיוחד, ליוכבת ולאמרם, אך לאהרון ולמרים. מיירה יוכבת בנתה תיבת גומה, הניחה בתוכה את תינוקה המתוק, ושלחה את התיבה על גלי היאור. שטה שטה התיבה, והנה בתיה, בת פרעה, נסיכת מצרים, יצאה לטבול במים. שמעה מרחוק בכי של תינוק, ראתה את התיבה, ובשקט התקרבה, ובתוך התיבה מצאה תינוק מתוק. ויעילה לבן, ותקרא שמו משה, ותאמר, כי מן המים משיתי הוא. כאשר משה גדל, גילתה לו מרים את סודו, ומשה ברח מהארמון. באחד הימים ראה סנה בוער, ומתוכו כל האל אליו מדבר. הוצא את עמי, בני ישראל, ממצרים. שב משה על עקביו, הגיע למצרים ואמר לפרעה, שלח את עמי. פרעה לא הסכים. ובאו 10 מכות על מצרים, 10 לפי הסדר, מכה קשה וקשה יותר ויותר. דם, צפרדע, קינים, ערוב, דבר, שכין, ברד, הרבה, חושך, והאחרונה במכות, מכת בכורות. המכה הקשה ביותר גרמה לפרעה לוותר, והוא גירש את בני ישראל ממצרים, והם יצאו במהירות והגיעו עד לים סוף. וית משה את ידו על הים, ויבקעו המים, ויבואו בני ישראל בתוך הים ביבשה, והמים להם חומה מימינם ומשמאלם. ראו בני ישראל והאמינו באל ובמשה עבדו. שמות חג הפסח. כתבה ריקי זקן. את חג הפסח חוגגים בעונת האביב, נקרא לפסח גם חג האביב.
בחג הפסח, את הלחם, המצות, מחליפות. נקרא לפסח, גם חג, המצות. חג הפסח, כי פסחה מעל בתי עם ישראל האחרונה במכות, מכת בכורות. והם יצאו ממצרים, מעבדות, על כן נקרא לפסח גם חג החירות. חג אביב זורח, חג פסח, כשר ושמח. ההבדל בין לחם למצה, כתבה ריקי זקן. עם ישראל נחפזו ממצרים לברוח, הבצק שהכינו לא הספיק לטפוח. עם ישראל לא השתאו את הבצק המפו כמו שהוא. וקיבלו מאפה דק ושטוח, ולא לחם תפוח, הם קיבלו מצות. כשהבצק מוכן ומקומח, מכסים אותו ומחכים עד שהוא יתפח. ממתינים שעה או שעתיים, והבצק עולה עד גדתיים. אופים ומקבלים לחם ומאפים. אך עם ישראל נחפזו ממצרים לברוח, הבצק שהכינו לא הספיק לטפוח. כך ובזאת לדרכם לקחו מצות. מצה דקיקה לפסח מחכה, כתבה ריקי זקן. מצות דקיקות לחג הפסח מחכות, לקשט את השולחן, להחבי אפיקומן. מצות קשות בחג הפסח מרעישות. מצה מרובעת או מצה עגולה, לאכול מצות בפסח זה נפלא. בשעה בא כל אחד רואה את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים, ולכבודו נקרא ים סוף לשניים. כך לא נשכח, הבצק לא תפח, יצאה מצה דקיקה לחג הפסח מחכה.